היום השתתפתי בשדולה למען מעלה אדומים, למען בנייה במעלה אדומים. מעניין שהשתתפו בשדולה הזאת כ-17 חברי כנסת ושרים מטעם הליכוד. הם דיברו און רקורד, ולכן אפשר לחזור שהופעלו עליהם לחצים מלשכת ראש הממשלה לא לקיים את השדולה הזאת היום. וכשאני מוסיף לכך גם את האולטימטום החדש של הפלסטינים בנוגע לכל מיני דרישות ממדינת ישראל מצהל אחרי שקיבלו 500 מיליארד שקל, אז ברור לי שגם הפלסטינים הולכים להסלים את הפעילות האלימה שלהם עד לעצרת הכללית לקראת ספטמבר. לכן ראש הממשלה לדעתי פה מכין קרקע לוויתורים מרחיקי לכת בתחום המדיני. אני לא יודע אם אנחנו נראה באמצע מין ועידה בינלאומית חדשה בהשתתפות קוורטט וצרפת, איחוד אירופי, ראש ממשלת ישראל, אבל ברור שמכינים אותנו, ואותם ידיעות שאנחנו שומעים גם על הקמת נמל בעזה, גם כל מיני צעדים כפי שראינו, העברת 500 מיליארד שקל לרשות פלסטינית, מכינים אותנו לקנייה גם בתחום המדיני, ואני רואה את זה בדאגה רבה.